לאתר של BMID. דבר ראשון, אתם מגיעים לדף ואתם צריכים לשים לב פה שמי שהזמין אתכם זה באמת האתר שלו, מופיע פה השם שלו, אוקיי? ויורדים למטה, גם פה רשום השם שלו, ולוחצים פה על Get Started Here, להתחיל. בדף ההרשמה מופיע פה שם הספונסר, זה שם הספונסר שהזמין אותנו. פה אנחנו בוחרים את שם המשתמש שלנו שצריך להיות באנגלית, הכל צריך להיות פה באנגלית. אוקיי, username, שם משתמש באותיות אנגליות בלבד. סיסמה שאנחנו בוחרים, חוזרים על הסיסמה, השם שלנו, האימייל שלנו, הארץ שלנו, מסכימים לתנאים ולוחצים על Sign me up. כעת אנחנו בתוך האתר ועלינו לבצע את התשלום עבור הרמה הראשונה. כמו שאתם רואים, התשלום מתחלק לשניים. תשלום הראשון של 9.99 זה הולך לחברה, אוקיי, 9.99 לחודש, והתשלום השני של $20 הולך לספונסר, אוקיי, זה שדרכו אתם נרשמים, ביחד זה $30 של הרמה הבסיסית, $30 לחודש. אני לוחץ על Make Payment, וכעת עבור התשלום לחברה יש 4 אופציות, או עם פייזה, Solid Trustpay, Perfect Money או Skrill, כולם ארנקים דיגיטליים ידועים. אני ממליץ לכם, למי שאין חשבון באחד מהם ועובד איתם באופן קבוע, לעשות את זה עם פייזה, שם התהליך הוא הכי ידידותי. לוחצים על פייזה. אם יש לנו חשבון בפייזה אפשר להיכנס מפה, אם אין לנו חשבון אנחנו ממלאים את כל הפרטים, שם פרטי, שם משפחה, אימייל, טלפון, ארץ, סיסמה, ולוחצים על Continue. הוא הציג לי טעות ואמר לי שבסיסמה צריך לפחות אות אחת גדולה באנגלית, אז שיניתי את זה ואני לוחץ שוב פעם על Continue. פייזה עובדת רק עם כרטיסי ויזה, ככה שאם אין לכם ויזה יש או להשתמש באחד מהארנקים האחרים, או אפשר גם לקנות פשוט ויזה נטענת בדואר ולהטעין אותה בכסף, אוקיי? אז אנחנו ממלאים פרטי כרטיס אשראי, תוקף, 3 ספרות מאחורה, כתובת, עיר, ארץ, אזור בארץ, מיקוד. פה אנחנו לא צריכים כתובת למשלוח אז לא צריך, ולוחצים על Continue. כעת המערכת מבקשת שנבדוק את כל הפרטים, את מספר הכרטיס שמסתיים עם 4 ספרות, את הכתובת. פה צריך לראות את שם המשתמש שלנו, שאנחנו משלמים $9.99 לחודש ל-BMID, ואחרי שבדקנו שהכל בסדר, אנחנו לוחצים פה על Make Payment. כמו שאתם רואים, המערכת כותבת שהתשלום עבר, פה אפשר להדפיס את הקבלה, והיא פה מעבירה אותנו בחזרה לאתר. אז הנה, ספירה לאחור, והיא מחזירה אותנו לאתר. זהו, כעת באתר הגענו לשלב הבא שבו אנחנו משלמים לספונסר. אנחנו לוחצים פה על Make Payment. ופה יש אופציה לשלם גם בפייפל. אני ממליץ הכי הרבה על פייפל, ברוב המקרים בישראל אנחנו עובדים, לפחות כל החבר'ה שמשווקים את זה בעברית, רק עם פייפל. אני כן אמליץ לכם בעתיד ולמד אתכם גם איך לפתוח את שאר החשבונות, אבל הכי מומלץ פייפל. לוחצים על הפייפל, וכעת משלמים או דרך חשבון הפייפל, או אם אין לכם חשבון פייפל אפשר ללחוץ פה למטה על קרדיט או דביט קארד, ולהוסיף את פרטי כרטיס האשראי. לאחר שמילאתי את פרטי כרטיס האשראי, כמובן, ואת הקוד פה בסוף, אני לוחץ על Continue. אני מקבל הודעה שהתשלום עבר, ואני לוחץ פה על Return to, אוקיי, פה על הימני. כעת, במידה ועדיין הכפתור פה לא יתחלף, באופן אוטומטי, מה שעלינו לעשות, וללכת פה ל-Home, וכעת אני יכול לראות שזה כן אושר כבר, ובעצם אני עובר לשלב הבא. אוקיי, אז לשלב הבא אני לוחץ פה על Continue, ולוחץ פה על Register, וכעת אני חוזר על אותה פעולה. משלם $19.99 בעזרת פייזה, חוזר ומשלם את $100 בעזרת פייפל. אוקיי, הנה רק שתראו לפני שאנחנו נפרדים בסרטון הזה. בוחר פה, המלצתי על הפייזה. אוקיי, למי שאין ויזה ורוצה להשתמש במאסטר קארד,
אז אפשר פה בסוליד טראסט פיי, או כמו שאמרתי, פשוט להוציא ויזה נטענת בדואר ולהשתמש בה. אז בהצלחה. כמובן שאם יש לכם איזושהי אתגר או תקלה, תפנו למי שהפנה אתכם לאתר והוא יעזור לכם. כמו כן, אם במקרה כבר שילמתם בצורה כזאת או אחרת, יש לכם פה מקום של already make a payment, ללחוץ פה confirm a payment here, אוקיי? ופשוט פה לעשות העתק הדבק של התשלום מהמייל שקיבלתם, אוקיי? ולעשות submit. אז ככה נרשמים, ככה מתקדמים, ושיהיה בהצלחה.